ברוכים הבאים לשולחן העגול בנושא של שינוי המפלסים של ים המלח, השפעה של התיירות בדגש על האגן הדרומי. שמי נועם שובל, אני ראש המחלקה לגיאוגרפיה כאן באוניברסיטה העברית. היום הוא לא רק היום שבו נמנעה השביתה הגדולה, לא רק, זאת אומרת, זה לא הסיבה היחידה שנזכור אותו, אלא היום למי שזוכר הוא גם יום הצהרת בלפור, 1917, לפני 93 שנה. זה היה יום חשוב מאוד בתולדות הארץ. רק חמישה שבועות מאוחר יותר, בג' חנוכה, החיילים הבריטים הראשונים נכנסו בשעריה של ירושלים, והארץ ללא ספק התחילה לעבור שינויים מרחיקי לכת. באמת, מי שלא קיבל זה הזמן. והארץ התחילה לעבור שינויים מרחיקי לכת. בהקשר שלנו, תחילת שנות ה-30, סכר דגניה, 31 באוקטובר 1929, ממש לפני כמה ימים, חברת האשלג הארץ ישראלית נרשמת בבריטניה ומוקמת. בהמשך, אחרי, כמובן, מפעלי ים המלח, אחרי, ב-1952. השינויים הללו כמובן הולכים ומתעצמים לאורך השנים, וניתן להגיד מים רבים חלפו בירדן, אבל אולי זה לא אמרה כל כך מוצלחת בהקשר שלנו. ומפעלי ים המלח מתחילים לפעול, כאמור. גם התיירות מתחילה כתעשייה מאוד חשובה במדינת ישראל. אז יש לנו אזור פריפריה שיש לו ערך טבעי גדול מאוד. יש לנו שתי תעשיות חשובות מאוד, ודאי בשנות ה, נאמר, 50, ה-60, התיירות, החל משנות ה-70 באזור הזה, מקור חשוב מאוד למטבע חוץ למדינת ישראל, מקור חשוב מאוד לתעסוקה בנגב המזרחי, וכמובן שכפי שאנחנו נלמד היום, יש גם כמובן התנגשויות בין התעשיות האלה שהן חשובות מאוד, וביניהן לבין נושאי הטבע. המוטיבציה לקיום המפגש הזה התחילה מחוברת שקיבלתי די מספר סטודנטים שסיימו את בצלאל, שעסקו במחקר בין השאר בנושא של, זה נקרא קם לתחייה ים המלח. עשו את זה במסגרת סטודיו למבנים מורכבים של אדריכל יהושע גוטמן, והדבר הזה גרם לכך ש, והנושא כמובן הוא על סדר היום, הביא אותי לרעיון להפוך את זה לאיזשהו שולחן עגול, ומה שאפשר את זה היא קרן באומן, שיש לנו קרן חדשה יחסית במחלקה לגיאוגרפיה, שעוסקת בממנת ימי עיון בנושאים של מדיניות סביבתית. בנוסף לכך, מי שלא יודע, המחלקה לגיאוגרפיה השנה, החל מהשנה, מציעה בתואר השני תואר בגיאוגרפיה, תכנון וסביבה, ואנחנו חשבנו ששילוב הדברים האלה הוא באמת הזדמנות טובה להתחיל, לא להתחיל, המסורת קיימת, אבל לעשות, לקיים את יום העיון הזה. דרך אגב, יום העיון הבא, שולחן עגול הבא, יעסוק בתביעת האקולוגית האנושית במסגרת כנס האגודה הגיאוגרפית הישראלית, שהתקיים בחנוכה כאן, בין החמישי לשביעי בדצמבר, עם אריק סנדרסון ואחרים שמגיעים מחול. שני דברים לסיום. אנחנו מסריטים את יום העיון הזה, אז מי שירצה להיזכר במה שהוא שמע היום יוכל לראות את זה ביוטיוב בקרוב ובדרך אתר המחלקה, ואני גם מקווה שזה יגרום לכך שהרוחות לא יתלהטו יותר על המידה, כי אחרת תראו את עצמכם מחר בוויינט. אבל באמת המטרה היא כמובן להפיץ את הידע ולאפשר לציבור הרחב לדעת ולהבין מה שמתרחש בנושאים הללו. כפי שרשום בהזמנה, נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ססון, היה אמור לברך עכשיו, הוא כנראה יגיע בשעה 4:15, ואז ייתן את ברכתו. אני מתכבד להזמין עכשיו את פרופסור אבנר דה שליט, דיקן הפקולטה שלנו, הפקולטה למדעי החברה, לומר דברי ברכה. שלום לכולם, אחר צהריים נעים. באתי לברך, אני חייב אבל להגיד כמה מילים, או אני רוצה מאוד להגיד כמה מילים. אני חושב שהכנס הזה חשוב לי, לא רק דיקן פקולטה, אלא גם אני מרגיש לי באופן אישי, משתי סיבות. סיבה אחת זה שתמיד באים סטודנטים ואומרים, אוקיי, אנחנו לומדים פה המון תיאוריות במדעי החברה,
אבל מה ההשלכה של זה ומה השייכות של זה לעולם והאם יש לזה בכלל קשר לעולם. וכשאנחנו רואים כנס כזה שנערך חודש וחצי אחרי שהשדולה להצלת ים המלח הגישה מכתב בהול לשר האוצר, ואנחנו יודעים שיש אנשים שהנושאים האלה הם חיים ומוות בשבילהם, אז אני חושב שיש לנו הוכחה שאנחנו עושים משהו שגם יש לו קשר לעולם ולא רק במגדל השן התיאורטי. הסיבה השנייה זה שבעוונותיי במשך הרבה שנים עסקתי בפוליטיקה של איכות סביבה, אני לא מהמחלקה לגיאוגרפיה, אני מחלקה למדע המדינה, אבל עסקתי בנושאים ככה שמשיקים לעבודות של חלק מהגיאוגרפים, של ערן ושל אחרים, ובין היתר עסקתי בשאלה מה ההשפעה של אינפורמציה ודיסאינפורמציה על קבלת החלטות בנושאים סביבתיים. אנחנו יודעים שבנושאים סביבתיים הדברים מאוד מורכבים ומסובכים, ותמיד יש את האמירה שטוב, המערכת האקולוגית היא כל כך מורכבת שאנחנו לא יודעים בדיוק מה יקרה, אז ואז בא אז, שזה יכול להיות טוב אז חייבים להיזהר נורא, או טוב אז אין מה להיזהר בכלל וכולי. וניסיתי לבדוק גם במקרים של כישלונות של מאבקים סביבתיים וגם במקרים של הצלחות, מה בעצם היה התפקיד של האינפורמציה והמידע. והנה לנו כאן מקרה שאנחנו מנסים לחלוק מידע וידע ותובנות תיאורטיות ואמפיריות כאלה ואחרות בינינו ועם עצמנו ועם הקהל שגם מחוץ לאוניברסיטה, ואני חושב שזה צעד מאוד מאוד חשוב בדרך לפתור את הדברים כמו שצריך. עכשיו נועם ככה אמר, אם תריבו יותר מדי זה יהיה בוויינט, אז כמובן אנחנו, בכותלי האוניברסיטה, אנחנו אף פעם לא רבים ולא רק מתווכחים, אבל אני חייב להגיד שאני יודע שיש חילוקי דעות מאוד עמוקים בנושאים שקשורים לאגן הדרומי של ים המלח, אז אני רוצה לסיים באיזושהי נימה אופטימית. לפני הרבה שנים, אני לא אגיד כמה כי זה יסגיר את גילי, הייתי עושה מערבים ערב ערב בצד המזרחי של ים המלח מול צפי במסגרת פעילותי הצבאית, וגם עבד לי חבר טוב שם באחד המערבים, והנה ביום ראשון לפני יומיים פגשתי חבר שלי שאולי חלק מכירים, חנן גינת, הוא היה מורה מן החוץ פעם במחלקה הזאת, והיום הוא במכון מחקר שעוסק בים המלח ובמכון הערבה, הוא גיאולוג, והוא סיפר לי שהוא פגש אנשים מצפי ושהוא הביא אותם לערבה לשיחות ושהיה מאוד מעניין וכך הלאה. אז אם 25 שנה אחרי אפשר שיהיו דברים גם יותר טובים, אז אולי גם בוויכוח הזה אנחנו נסיים עם מידע שיעזור לנו וידע ותיאוריות שיעזרו לנו לפתור את הבעיות. אני מקווה שיהיה לכם המון בהצלחה. אני רוצה להגיד כל הכבוד למחלקה לגיאוגרפיה ולנועם על הכנס הזה ועל האנרגיות שמשקיעים בכלל גם בכנסים וגם באינטראקציה עם הציבור ולא רק להישאר בינינו לבין עצמנו. אני חושב שזה מלאכת קודש. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. אני מתנצל שאני צריך לצאת בעוד חצי שעה או פחות לפגישות, אבל אני בטוח שיהיה לכם מאוד מעניין. תודה. יופי, תודה רבה, אבנר. אני רוצה לפתוח את המושב הראשון ולהזמין את פרופסור עמוס פרומקין מהמחלקה לגיאוגרפיה, שיציג לנו שינויים במפלסי ים המלח ובעיית הבולענים, ולמעשה יציג לנו את ההיבטים הגיאומורפולוגיים. תודה לכל מי שהגיע לשמוע. אני רוצה להציג דברים שהם, אני מקווה, בעיקר בגד עובדות על התהליכים שמתרחשים בדרום ים המלח, והם בעיקר תהליכים אנתרופוגניים, כי פעילות האדם השפיעה על האזור הזה אולי קצת יותר מאשר הטבע בעשרות השנים האחרונות. המיקום במבט מצפון מזרח של דרום ים המלח הוא כזה שיש לנו כאן את בתי המלון, בריכה 5, אזור שמוצא לבריכה נוספת, מפעלי ים המלח
בדרום שם, ומדבר יהודה מעל. השינוי הגיאוגרפי העיקרי שהתרחש באזור הזה בעשרות השנים האחרונות, זה בעצם הפיכתו מימה, כפי שהוא היה בשנות ה-70, חלק מים המלח, חלק אינטגרלי מהימה, ואנחנו עדיין קוראים לו האגן הדרומי של ים המלח בגלל זה, הוא הפך בריכות תעשייתיות. כפי שאנחנו רואים כאן בשנות ה-80, הוא כבר מנותק מהאגן הצפוני של ים המלח. הלשון התחברה במיצר לינץ' בעצם בחיבור יבשתי, אבל זה לא רק החיבור הזה, למעשה כל האגן הדרומי היה יבש באופן טבעי בשנות ה-80, אילולי הזרימו לתוכו מים באופן מלאכותי. והמצב בשנות 2000 הוא לא משתנה בהרבה. אנחנו רואים רק התרחקות הדרגתית של ים המלח צפונה יותר ויותר. אז המים של האגן הצפוני מי ים המלח נשאבים במשאבות לתוך התעלה הזאת, ותעלת ההובלה מובילה את המים אל הבריכות, אל קודם כל אל בריכה 5 וממנה אל בריכות דרומיות יותר, שכולם יש להם תפקיד של עידוי. בריכה 5 היא בעצם הבריכה שבה שוקע מלח הבישול, העלית. כפי שאנחנו רואים כאן, משקעים שמצטברים על קרקעית הבריכה, לפעמים יש להם צורות יפות על פני השטח, הן לעתים גדלות כפטריות בתוך הבריכה, ולפעמים זה גם בולט החוצה, אבל בדרך כלל המלח הזה שוקע על הקרקעית, הוא אמור לשקוע על הקרקעית, ומצטבר בקצב דרמטי של בערך 20 סנטימטר בכל שנה. ולזה יש משמעות מרכזית בהיבטים הסביבתיים והתכנוניים של של האגן הזה. עליית מפלס המים בבריכה, כי המים בעצם, כשרוצים למלא את הבריכה, המים צריכים כל הזמן להיות בגובה מסוים מעל הקרקעית, היא גורמת, עליית מפלס המים גורמת גם לעליית מי התהום בסביבה, כי מי התהום קשורים באופן הדוק למפלס המים בבריכה עצמה. וזה גורם לשינוי, כמובן, לא רק בבריכה עצמה, אלא גם שינוי מתקשר ומיידי באזור המלונות ובכל הסביבה של של בריכה 5. מה קורה בים המלח? מפלס ים המלח ב-34 שנים האחרונות מוצג בגרף הזה, ואנחנו רואים ירידה של כ-25 מטר מאז שנת 1976 עד לחודש האחרון, שאנחנו נמצאים בו במינוס 424 מטר מתחת פני הים. כן, פעם דיברנו על כך שים המלח הוא המקום הכי עמוק בעולם, נמצא במינוס 400, אז היום זה מינוס 424, ועוד היד נטויה, כי קצב ירידת המפלס בשנים האחרונות הוא בסדר גודל של מטר ויותר, כך שאנחנו יכולים לחשב כמה נהיה בשנים הקרובות, אם לא יחול איזשהו שינוי דרסטי במערכת המים של ים המלח, דוגמת תעלת הימים שמדברים עליה כבר הרבה שנים, או איזשהו שינוי אחר שישנה את מאזן המים של האגן. ואם אנחנו מסתכלים בטווח זמן קצת יותר ארוך, כאן זה החל מהמאה ה-19, מאמצע המאה ה-19, אז אנחנו רואים דווקא שינויים בהתחלה גם כלפי מעלה. כאן הגרף התחתון מייצג את מפלס המים של ים המלח. מעליו, גרפים שמייצגים את כמות המשקעים למעלה בירושלים, שזו תחנת המדידה הוותיקה ביותר באזור שלנו, ו הגרף האמצעי מציג את הסטייה מהממוצע גם כן באזור ירושלים, וזה נותן לנו מושג לא רק, כפי שהוכיחו מחקרים שונים,
על כניסת המים לים המלח דרך מערכת הניקוז של הירדן. כך שאנחנו רואים סי של מפלסים בחלק הראשון של המאה ה-20, ומאז, מסביבות 1920, האזור הזה יש לנו ירידה שהיא הולכת ונעשית תלולה יותר עם הזמן, ירידה כמעט רצופה, עם קפיצות קטנות, כמובן אחרי חורף גשום יחסית, יש לנו קפיצה חיובית, אבל זה לא משנה את המגמה הכללית. והמגמה הזאת נובעת קצת מגורמים טבעיים של התייבשות אקלימית, אבל בעיקר מפעילות האדם. כלומר, יש כאן לקיחת מים מאגן הניקוז של ים המלח, אנחנו לוקחים מים למוביל הארצי, ולמפעלים נוספים, הירדנים לוקחים מים לתעלת הרור, הסורים אוגמים מים, הלבנונים לוקחים מים, כל זה גורע מים מתוקים שהיו נכנסים בעבר לים המלח. מצד שני, מפעלי ים המלח, כפי שכבר אמרנו, שואבים מים מהים אל בריכות האידוי, ובצורה כזאת הם בעצם מגדילים את שטח האידוי, למרות ששטח הימה הולך וקטן. כלומר, יש לנו גריעה רצינית מאוד של כמויות מים מהים, בעוד שהאידוי נמשך, אולי אפילו מתחזק במידה מסוימת, בגלל התחממות אקלימית. בריכה 5, לעומת זאת, ציינו שהמפלס שלה עולה, והמפלס שלה מצוין בקירוב בקו הזה. זה הקו שמראה את אותה עליית מפלס של 20 סנטימטר בשנה, כך שהבריכה נמצאת היום בגובה של כבר עשרות מטרים מעל מפלס ים המלח, מעל מפלס האגן הצפוני של ים המלח, שנמצא באיזשהו מקום פה למטה. זה גרף רק עד שנת 2000. על שפת בריכה 5, בנקודה הזאת, הוקמו בתי המלון. מקום שנראה מאוד פסטורלי בתמונה הזאת, והוא כמובן נמצא באיזשהו קונפליקט מבחינת האינטרסים של קידום התיירות מצד אחד, ומצד שני של קיום של בריכה תעשייתית, בריכת עידוי תעשייתית עם צרכים ואינטרסים של מפעלי ים המלח, שמטבע הדברים לא חופפים בהכרח את הצרכים של התיירות. באזור הזה יש לנו את אותו מצר שמחבר בין הלשון לבין הצד המערבי של ים המלח, ואזור שבו אנחנו עוד לא הקמנו בריכה, אבל יש כוונה או הצעה להקים כאן את בריכה 6, והירדנים כן הקימו בריכות באזור הזה. נושא הבולענים. בסוף שנות ה-80 נסעתי על הכביש הראשי, כביש 90, ואז אני רואה באמצע הכביש פעור החור הזה. וזו התמונה שצילמתי. לא הייתי רוצה להיות בתוך האוטובוס אם הוא נתקל בבולען ברגע שהוא נפרץ. כאן זה כבר קצת כמה שעות אחרי שהוא נפרץ, אולי כמה ימים אפילו, כבר הספיקו לסלול איזה נתיב עוקף ולשים גדרות מסביב. פה יש לנו בולען נוסף, גם כן על כביש 90. ותיאור, אז עוד לא קראו לזה בולענים, הכינוי הזה עוד לא נכנס, זה מכונה בו בעיתונות באותו שלב. ומאז ועד היום בעצם התופעה הזאת הולכת ומתגברת לאורך ים המלח. אנחנו רואים כאן תפרוסת של ריכוזים של בולענים לאורך החוף. אם התופעה התחילה בשנות ה-80 באזור האגן הדרומי, הרי שמאז היא הולכת ומתפשטת צפונה ומתחזקת כל הזמן. יש דינמיקה מאוד מאוד חזקה של התופעה הזאת. אנחנו מדברים כבר על מאות רבות, אולי כבר אלפי בולענים לאורך ים המלח כולו, כאשר התופעה חזקה בצד שלנו, והיא קיימת גם בצורה חזקה בצד הירדני, בעיקר באזור הליסן. איך הם נוצרים? אז איך הם נוצרים זו שאלה מצוינת, ואנחנו לא
ניכנס לזה לעומק, אבל נציג בכל אופן כמה נתונים מעטים. אם אנחנו נסתכל למשל על אזור שפך זוהר, הר סדום מדרום לו, בהר סדום למשל זה בולען. פרופסור ישראל זק שנמצא כאן, קרא לו ארובת היונים, וזה בולען גדול מאוד, שכותרו כ-80 מטר, והוא פחות או יותר יציב. בעשרות השנים שאנחנו עוקבים אחרי ההתפתחות שלו ושל בולענים אחרים בהר סדום, אנחנו רואים יציבות יחסית. לעומת זאת, מצפון להר סדום קיימת דינמיקה של התפתחות הדרגתית, כפי שכבר אמרנו, ודוגמה זה האזור הזה של נווה זוהר. פה נמצא היישוב, המועצה האזורית תמר נמצאת פה, ומה שהיה פעם כביש 90, היום לקחו אותו למעלה בגלל הבולענים. כל האזור הזה בעצם נחצה על ידי רצועה כזאת של בולענים. ורואים את זה כאן בהגדלה, פה זה האזור שזה חצה את הכביש הראשי, בתמונות שהראיתי קודם, ונכנס לתוך תחומי המועצה. וכאן יש חתכים שמנסים להבין בשיטות שונות, שיטות גיאופיזיות במקרה הזה, את ההתפתחות של הבולענים, כדי באמת לענות על השאלה שנשאלה כאן, מה בעצם קורה, וגם לנסות לחזות לאן הבולענים האלה הולכים להתפתח ובאיזה קצבים. אז זו דוגמה של עבודה שעשה יזרסקי בנווה זוהר, ורואים את אחד הבולענים שהתפתח כאן, והאנומליה הגרבימטרית באזור שבו החלו להתפתח בולענים, ויש סיכוי טוב שהם יתפתחו בעתיד, כי פשוט יש כאן חוסר מסה, זה המשמעות של האנומליה הגרבימטרית השלילית, חסרה מסה מתחת פני השטח. יש שם חללים שאוטוטו הולכים להתמוטט ולייצר בולענים חדשים לאורך הקו הזה. מתברר שהקו הזה, בעקבות נתוני קידוחים ונתונים גיאופיזיים, הקו הזה הוא לא מקרי, הוא בדרך כלל נמצא לאורך שולי שכבת מלח. כלומר, מכאן וימינה לכיוון ים המלח, מזרחה, ישנה שכבת מלח שעובייה משתנה, הוא יכול לנוע בין מטרים בודדים לבין עשרות מטרים ויותר, ושכבת המלח הזאת הולכת ומומסת. אם אנחנו מסתכלים בחתכים סכמטיים, אנחנו רואים כאן את שכבת המלח, ומי תהום שנכנסים מהצד בעצם תוקפים את שכבת המלח בקצה שלה, ויוצרים כאן חלל. החלל הזה באיזשהו שלב מתחיל להתמוטט, התקרה שלו בדרך כלל איננה מאוד יציבה, בגלל האופי של הסדימנטים באזור ים המלח, ולכן אנחנו מקבלים התמוטטות עד שזה מגיע לפני השטח, ואז יש לנו בולען. נולד לנו בולען חדש. הבולען החדש, אם כך, הוא תוצר של אבולוציה מסוימת שהתחילה כחלל. עכשיו, למה התפתח החלל? בדרך כלל בגלל איזושהי הפרה של מערכת המים, מערכת מי התהום. אם היו שם, הייתה שם יציבות במשך תקופה ממושכת ולא התפתחו בולענים עד שנות ה-80, הרי שהיציבות הזאת הופרה לאורך ים המלח, בעיקר בגלל פעילות האדם, והתחלנו לקבל המסה של חללים. כן. אם זה יהיה מעט וקצר. יש כאן גם אפקט של תזוזת פן ביני, הנה, בהחלט סימנו אותו, וכתוצאה מירידת מפלס, הפן הביני יורד, ואז מים מתוקים שנמצאים מעל הפן הביני, יורדים וחודרים למלח, שקודם היה מלא במים רבועים למלח. אז זה חלק מהעניין, אבל יש כאן גם מים שחודרים מלמטה, מהעומק, בלחצים ארטזיים, כך שאנחנו בהחלט מסתכלים על תופעה דינמית. אנחנו יכולים לראות גם שהאדם באופן ישיר לפעמים מחזק אותה, על ידי זה שהוא משקה. אזורים של השקיה, כמו כאן בנווה זוהר, יכולים בהחלט להחדיר באופן ישיר מים מתוקים לעומק, מים מתוקים כאלה הם מאוד מאוד אגרסיביים למלח, שהוא הסלע המסיס ביותר שיש לנו
בסביבה, ואז אנחנו יכולים לקבל התחזקות של התופעה. זה כמובן רלוונטי גם לבתי המלון, שגם בהם יש גינון והשקיה. עכשיו, אם אנחנו נעבור רגע להשלכות אפשריות של הגבהת צוללות ובניית בריכה נוספת, בריכת עידוי נוספת באזור ים המלח, זה מבט על בריכה 5 ובתי המלון, הסיכון המיידי והפשוט הוא של עליית מפלס מי תהום, וזה לא רק סיכון, זה דבר ידוע כבר במשך זמן רב, שמי התהום המלוחים עולים ונכנסים לתוך היסודות ולאזור המרתף של בתי המלון. יש בעיה של קריאת חומר מיוודיות שכבר נעשתה בצורה מסיבית, ויש חשש להגברה של הנזק לאפיקי הוודיות באזור הזה, ויש חשש של פריצה אפשרית של סוללות והצפה פתאומית של הסביבה, וזה יכול להיגרם כתוצאה מהסובב הדינמי שיש לנו באזור, שיש בו גם בולענים אבל גם רעידות אדמה ושיטפונות שלא הרחבנו את הדיבור עליהם. אז אני רוצה דווקא להדגים קצת את הסיפור האחרון, לראות איך הוא משפיע. היו גם פתרונות זמניים לסיפור הזה של הבעיות, הקונפליקט של האינטרסים, ויש פתרון שהתחיל בשנת 95, קימו סוללת מגן בעין בוקק, וניקזו את מי התהום בקידוחים ומשאבות, והמשיכו עם פתרון דומה בשנות ה-2000, והזיזו קווי חשמל וביוב כדי שלא ייפגעו מי התהום. וזה בעצם עיכב את פתרון הקבע לבעיה. אז איזה סיכון פתאומי יכול להיות לבריכה ולסוללות כאשר מוסיפים ומגביהים באזור שהוא מאוד מאוד דינמי עם סיכונים? אם נסתכל על האזור שמוצע להקמת בריכה נוספת, בריכה 5, אזור שמנומר בבולענים. השקעים האלה, זה ממש פסיפס של בולענים, קשה למצוא שם איזה 50 מטר רציפים בלי איזשהו בולען שהתפתח באזור הזה, זה מלמעלה וזה במבט מהצד. כך שאם שואלים יש שם בולענים, אז יש שם בולענים באופן מאוד מאוד רציני. הירדנים הקימו ליד האזור המתוכנן לבריכה 6 שנמצא פה, הקימו בריכות, ובמרס 2000 ברגע אחד בעצם התמוטט בולען מתחת לסוללה, והמים של הבריכה זרמו בבת אחת בזרימה פתאומית קטסטרופלית החוצה, ובעצם ההתרוקנות הזאת הרסה את הסוללה לאורך איזה קילומטר וחצי, ומה שאנחנו רואים כאן זה התוצאה, מה שהיה בריכה ונעלם. במבט מפה על אותה התופעה אנחנו רואים כאן את הבריכה שנפרצה בנקודה הזאת, זה לא היה בולען היחיד אלא היו נזקים לאורך הסוללה בכל נקודה שרואים את הפצצה האדומה הזאת, הכוכב האדום, היו הרבה מאוד נזקים, ואז בבדיקות שהם עשו התברר להם שגם הבריכה הדרומית יותר, בריכה 18, גם היא הולכת וניזוקה מבולענים שמתפתחים מתחת לסוללות, ואז הם החליטו באופן מאולץ, מלאכותי, לרוקן את הבריכה מהמים, להפסיק להשתמש בה בשנת 2001 כדי למנוע את ההתרוקנות הקטסטרופלית על ידי פריצה של הסוללה. הנזק הכללי בתהליך הזה היה 70 מיליון דולר למפעלים שלהם. וזה הכל במיקום שהוא צמוד לאזור שמוצע להקמת בריכה 6 כיום. מה קורה אצלנו? אז זה מבט על כביש 90, כפי שהוא נראה למי שנסע על הכביש בנובמבר 2004, כן, הכביש, לא טעיתם, הוא נמצא פה. וזו סוללה של בריכה, והבריכה הייתה אמורה להיות בצד השני. כן, כאן היה אמור להיות כביש. אז מה שקרה כאן, שהכביש הארצי הזה פשוט הוצף בפתאומיות, כתוצאה מכשל בסוללה הזאת של הבריכות. זה התצפיות שלי, אפשר להתווכח. בכל אופן, זה בוודאות, אני מדבר על נתונים. בדקתי את זה, ו...
אני לא מדבר על נווה זוהר, אני מדבר על אזור הר סדום, מדרום לנווה זוהר, כפי שכתוב פה. יש שם כביש שהוצף, אז אתה לא מעודכן, אני לא אתווכח, הנושא הזה בדיוק. בוא תיתן לפרופסור פונקין לסיים ותוכל לשאול שאלה. במשך שבועיים הכביש הזה הוצף, אלה הם התמונות, כאן מי שנסע על הכביש הגיע עד המים, וזהו, ונתקע, ואם הוא היה רוצה להמשיך, היה צריך לעלות להרים, כפי שכל אחד עשה. באותה תקופה. כביש מוצף, כביש 90, ומבקשים ממני לסיים, אז תודה רבה. יופי, תודה רבה. רגע, עכשיו אנחנו נוכל, בוא ניתן לך לשאול שאלה או להעיר. רק הערה, אני מאוד גדלתי מהרצאה ופה היית. הכביש מול שאתה מציין, אני יודע על מה אתה מדבר, הוא בכלל לא ליד בברכה מספר 5. נכון. של מפעל ים המלח. אין שם עלייה של מפלס בכלל, והסיבה שהוא הוצף כשהוא הוצף, ואני מבין על מה אתה מדבר, השיטפון הגדול, זה בגלל שאין מערכת ניקוז, היה כביש גבוה, צמוד להר סדום, באיזשהו שלב הורידו אותו נמוך כדי שהאבנים לא יתגלגלו על כלי הרכב ושמו אותו בגובה פני הקרקע. זה לא קשור בכלל לעליית מפלס. אבל הסוללה נפרצה והכביש הוצף מהמים של... הכביש הוצף ממי הבריכה. אז בואו תודה על ההערה, ולנו יש אפשרות לשאלה אחת בלבד לפרופסור עמוס פונקין, כיוון שהבטחתי לו שהוא יסיים... יש עוד דברים נוספים לעשות עכשיו. אז יש למישהו שאלה? אוקיי. המלח שוקע קודם, למה? כי הוא יותר כבד מהאשלג או מה? מבחינת הסדר הכימי של, של שקיעת החומרים שנמצאים בתוך מי ים המלח, אז מלח הבישול הוא פחות מסיס מהקרנלית ששוקע אחריו. שאלה אחת קטנה. הברכה שיש של הירדנים היום, מה קורה איתה? אמרת שהיא תוקנה, היום ממי שיש שם ברכה. אני לא עקבתי אחרי מה שקורה בזמן האחרון, אז אני לא ארחיב את הדיבור על זה. יופי, תודה רבה. אני רוצה עכשיו להזמין את פרופסור ערן פייטלסון, מהמחלקה לגיאוגרפיה כאן גם כן, שידבר על השלכות הסכמי השלום על ים המלח וסביבתו. טוב, ההרצאה שלי זה קצת מזכיר את הסיפור על התלמיד שלמד על הזבוב והגיע לבחינה והגיע לו שאלה על הפיל. אז הוא אמר, טוב, הפיל חיה גדולה, לפיל עומד זבוב, והלך ודיבר על הזבוב. אז אני אמנם בכנס על ים המלח, ואני עוסק בנושאים של מים ומדיניות מים ופוליטיקה של מים, אז אני אדבר על מים ופוליטיקה של מים, אבל כפי שאתם כבר שמעתם, מעמוס, נושא המים קשור קשר הדוק למה שקורה בים המלח, למעשה התהליכים בצפון ים המלח והפיצול של ים המלח לשני אגנים שאחד מהם היום, כמו שעמוס אמר, כבר דה פקטו היה צריך להיות יבש, נובע מהשינויים במשטר המים. והשינויים הללו במשטר המים יש להם היסטוריה ארוכה, הופ, לא לזה התכוונתי. זה התכוונתי. אם אנחנו מסתכלים היסטורית, אז בירדן, כמובן יש שונות בין השנים, אז המספר שאני שם שם הוא מספר ממוצע, לבין גם הערכות הן שונות, לא היו אז מדידות כל כך טובות, אבל היה סדר גודל של 1250 מלמ"ק שזרמו באזור גשר אלנבי, על פי הערכות, עוד פעם בממוצע, כשהמים האלה באים מכמה מקורות, באים מהירדן, קרי מהכנרת, באזור 540 מלמק, באים מהירמוק באזור 475 מלמק, שזה זרימה מאוד שיטפונית עם שונות מאוד גדולה, ואז יש את הנחלים המזרחיים, את הנחלים המערביים, מערביים זה לא רק בגדה, גם עמק ישראל המזרחי, כמובן בניקוי ההתאדות, כלומר זה למרכיבים שכשעושים את מאזן המים, זאת בעצם התמונה ההיסטורית, זה היה ים המלח לפני שהתחילה ההתערבות המסיבית של האדם. ההתערבות המתחילה, ובעצם הבסיס, נועם הזכיר אותו בדברי הפתיחה שלו, זה הסכר ההידרואלקטרי של דגניה, שהוא חלק מהמפעל ההידרואלקטרי. הסכר דגניה הוא חלק ממפעל נהריים, שנועד לאזן וליצור את התעלה
שתבטיח זרימת מים קבועה דרך הטורבינות בנהריים, וזה בעצם סכר דגניה. סכר דגניה לא נועד לנהל את הכנרת, אלא נועד לנהריים, וזה בעצם הבסיס אחר כך לניהול הירדן. כלומר, בלי סכר דגניה אי אפשר לנהל את הכנרת ולנהל את הירדן. זה אולי השינוי המשמעותי והדרמטי ביותר באגן הירדן, זה אותו סכר קטן בדגניה, שנבנה בכלל במסגרת אחרת. אבל מה שבאמת עשה את ההבדל, זה אלה הסכמי ג'ונסטון. ופה אנחנו מתחילים להיכנס לפוליטיקה. הסכמי ג'ונסטון זה אותם הסכמים שלעולם לא נחתמו, אבל הסכמים שהוסכמו ולא אושררו על ידי השליח האמריקאי אריק ג'ונסטון, שהסתובב פה בין 53 ל-55 בעקבות התקריות הראשונות על המים. התקריות הראשונות היה בהתחלה בחולה, שזה לא היה קשור לזה, אלא אחר כך זה היה סביב משמר הירדן, ששם היה צריך להתחיל המוביל הארצי, והיה בתוך השטח המפורז, ומשם התחילו התקריות, ואז האמריקאים שלחו את אריק ג'ונסטון. אריק ג'ונסטון הסתובב פה שנתיים בארבעה סיבובים, והגיע להסכם. הוא הגיע להסכם בין ישראל לסוריה לירדן באותה תקופה על חלוקת המים. כשבעצם ההיגיון היה שהצד הערבי קיבל את כל מה שהוא יכול להוכיח שימוש לו, וכל היתרה הלכה לישראל, וזה הבסיס למוביל הארצי מצד אחד ולתעלת הרור מצד שני. המוביל הארצי אי אפשר היה להקים אותו לולא הסכמי ג'ונסטון. ולהסכמי ג'ונסטון הם גם קבעו את ההיקף הזרמה שאפשרי במוביל הארצי. וכמובן השינויים שאחר כך נגזרים לכן מהסכמי ג'ונסטון, שאף שהם לא אושררו, מאחר שסוריה סרבה אז לחתום על הסכם שבו ישראל מופיעה, כולם פעלו על פיו. יתר על כן, כל השנים פיקחו שהמדינות לא חורגות מהסכמי ג'ונסטון. כלומר, האמריקאים היו שולחים לפה שליחים כדי להשגיח שאנחנו לא שואבים במוביל ארצי יותר מאשר בהסכמי ג'ונסטון. ואותו דבר הירדנים ותעלת הרור, זה אותו סיפור. ולכן זה בעצם השינוי הגדול ביותר, כאשר זה הפעלת המוביל הארצי ותעלת הרור, אבל אלה הם תולדות של הסכם בין לאומי. התוצאים, פה לא רואים את הצבעים טוב, זה כתחו תודה לפרופסור חיים גבירצמן, אבל מה שאתם לא יכולים לראות פה כל כך, זה שנוצא, יש פה, אני אסביר את העמודות אולי. רואים פה משהו? אני אצביע, זה יותר פשוט. אתם תשמעו אותי גם ככה. אלה מהיציאות של המים בדגניה, העמודות הללו. פה מה שאתם לא רואים כל כך, זה את הזרימות, זה הזרימות הטבעיות. מה שאתם, לא הייתם יכולים לראות, הייתם רואים, זה שנוצר פער לאחר הקמת המוביל הארצי בין הירידות בדגניה לבין המילוי הטבעי או הזרימות הטבעיות. כלומר, ברגע שיש לנו את המוביל הארצי, אז בעצם נוצר הנתק שמה שזורם בדגניה זה לא מה שזורם, לא מה שיכול היה לזרום או מה שהיה זורם לפני כן. זה המשמעות של הפער בין שני הקווים הללו. מה שאתם יכולים פה לראות בצד השני זה כמובן את יציאת המים במוביל הארצי, שזה הקו הזה, וכמובן מים שזורמים במוביל הארצי זה מים שלא יגיעו בסופו של דבר לים המלח. כלומר, זו תמונת הראי. אתם יכולים לראות גם שכאשר הניהול, פה היה שנה אחת, שנת סים, שנת הקיץ של 69 שם, אבל אתם יכולים לראות שהניהול של משק המים הולך ומשתפר, כאשר ההצלחה של משק המים הישראלי זה שלא יזרמו מים מעל דגניה, מעל סכר דגניה, וזה מוגדר אם אנחנו חס וחלילה מזרימים מים מעל סכר דגניה, זה כישלון של משק המים, והגדרת ההצלחה זה שלא יזרמו מים מעל גשר דגניה, כי אז כל המים מנוצלים ושום דבר לא מבוזבז. ותסתכלו על אחורה, וככל שמשק המים הישראלי לומדים ונעשה מתוחכם יותר, אז כמות הזרימות מעל סכר דגניה פוחתת. פירוש הדבר זה פחות מים יגיעו לים המלח, כלומר זה מטרת משק המים הישראלי. אחר כך יש פה עוד קו מעניין שמתחיל מהקמת הצינור שלוקח את העודפים מהירמוק. לישראל יש זכות בירמוק ל-25 מלמק על פי הסכמי ג'ונסטון, ופה בשנות ה-70 ישראל מקימה את הצינור לקפוס את העודפים מהירמוק, שפירוש הדבר של הצהוב הזה זה מים שולחים מהירמוק לכנרת, אבל הם לא זורמים מהכנרת חזרה לירדן, פירוש דבר זה מים עוד פעם שיורדים, גם הצהוב הזה יורד מים המלח, כי זה מי ירמוק שהולכים לכנרת ומשם לשימוש ישראלי. אז זאת תמונת המצב, וכפי שאתם יכולים לראות, אין כבר כמעט זרימות מעל דגניה, פירוש דבר לא זורמים במורד.
למעט המים המליחים של תעלת המים המליחים שעוקפת את הכנרת. וזה מביא אותנו בעצם לסט האחרון של ההסכמים, שזה תיאור גרפי של הסט האחרון של ההסכמים, שעוד פעם אני אגיד מה יש בו. יש בו פה למעלה, רואים יש חץ שהולך מהירמוק לכנרת וחזרה. ישראל על פי ההסכם נותנת שירותי אגירה לירדן. כידוע באזור שלנו הבעיה הקשה זה מים בקיץ, ולכן צריכים לאגור מים מהחורף לקיץ. לירדן אין כושר אגירה, לירדן הדבר שחסר ביותר זה יכולת לאגור מים. וישראל נותנת לה שירותי אגירה בכנרת, בלי להזכיר את הכנרת בשם. זה נוסח בהסכם בצורה שירדן מוותרת לטובת ישראל בחורף על 20 מלמק, וישראל נותנת לירדן מים 20 מלמק בקיץ ממקום מצפון לדגניה. אז זה התיאור של הדבר, אבל זה דה פקטו שירותי אגירה בכנרת. עכשיו 20 מלמק שיוצאים מהירמוק נאגרים ומוחזרים לירדן, זה מים שלא יזרמו בשיטפון במורד לים המלח. זה המשמעות של שני החיצים הללו. מעבר לכך, יש בהסכמים העברות מים נוספות שתכף אני אפרט אותם, כשההחזר לישראל הוא בערבה. כלומר, ישראל מה שהיא רצתה זה לקבל מים בערבה, שמותקת ממערכת המים הארצית, תמורת תשלום במעלה, איפה שזה חשוב לירדנים, וירדנים מובילים משם לאירביד ולאמן, שזה כמובן ריכוזי האוכלוסייה הגדולים של ירדן. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה מבחינת מספרית, אז אנחנו מדברים על צמצומי המים, אז צמצום זרימת מים בירדן התחתון, שיש שם שימוש במי שיטפונות, 20 מלמק לירדן שהיא רשאית להשתמש במי שיטפונות מהירדן, 10 מלמק לירדן ועוד 10 מלמק לישראל, שזה אמור לבוא מהתפלת המים המליחים, אבל בינתיים ישראל מעבירה את זה כמים שפירים עד להקמת מתקן התפלה. כשהוקם מתקן התפלה, אז יהיה עוד פחות, כי גם המים המליחים שעוד עכשיו זורמים בירדן, לא יהיו. כלומר, יהיה עוד פחות מים בירדן על פי ההסכם, וישראל מעבירה 50 מלמק נוספים מהצפון. עכשיו, מהצפון, עוד פעם, זה, אין אגן אחר בצפון ישראל חוץ מאגן הירדן, אז זה צריך להבין שזה הכל בא מהאזורים הללו. מעבר לכך, ההסכם מדבר על ניצול יעיל יותר של הירמוק. דבר אחד זה ההגירה שכבר ציינתי, ודבר שני זה שימוש במי שיטפונות מתחת להדסיה. כלומר, אם אנחנו אוספים את כל הסעיפים של ההסכם, אנחנו רואים שהמחנה המשותף לכל הסעיפים זה שלא יזרמו מים במורד הירדן, אלא מים יתפסו, גם מי ירמוק יתפסו יותר טוב, וגם מי ירדן יתפסו יותר טוב. מעבר לכך, היו שינויים שגם התרחשו במהלך השנים בין לבין. הסורים בנו שורה שלמה של סחרים בארוכד, שזה מקורות הירמוק על חשבון הירדנים, ויש את סכר השלום, איך שקוראים לו, בין ירדן לסוריה. כלומר, יש עוד תליטות תפיסות מים במעלה הירמוק, והירמוק זה הזרימה השיטפונית הגדולה, ולכן מה שאנחנו מדברים זה שבעצם כמויות שזורמות בירמוק, שזה עוד היה הפוטנציאל האחרון שנותר אחרי שאנחנו כל כך התייעלנו בדגניה, אז גם זה למעשה הולך ונעלם, וזה נעשה על פי הסדרים. ישראל התנגדה בזמנו לסחרים המשותפים הסורים הירדנים, היו שניים שהיו מיועדים, אבל אחרי הסכמי השלום ישראל לא מתנגדת להם, ופירוש דבר שהסחרים זזו או הדברים התקדמו, ולכן אנחנו מדברים על ירידה. סך הכל אנחנו מדברים לפני ההסכם שלום, בעקבות ההסכמי ג'ונסטון והשנים שחלו אחר כך, כבר הזרימה ירדה לסדר גודל של 175 מלמק, שזה 13% מהכמויות המקוריות, מ-1250 מלמק של פרי ההסדרים. זה עכשיו ירד לסדר גודל של 60 מלמק, שזה 5% ממה שהיה בירדן ההיסטורי, וזה כנראה עוד ירד. אז גם זה לא בטוח שימשיך לזרום בירדן. עכשיו, אם אנחנו שואלים השאלה, האם יש סיכוי שזה ישתנה? זאת תמונת המצב. האם יש לנו איזשהו סיכוי לשינוי מהותי? ושינוי מהותי, פירוש הדבר, זה יותר מים שייכנסו. ואני כרגע לא מדבר על תעלת הימים, שיש לה
הרבה צרות משלה. כידוע לכם, הגופים הירוקים הרבה פעמים מציעים שיזרמו יותר מים בירדן, ויש נקודה אחת שעובדת לטובת, וזה ההתפלה. כלומר, כשאנחנו מסתכלים מה המשמעות של תוכניות ההתפלה הנוכחיות שישראל כבר התחילה לממש, ובטח כאשר מסתכלים עליהם קדימה, אז זה משנה את כיווני הזרימה של מערכת המים הישראלית, שזאת הרצאה נפרדת שאני לא אכנס אליה, אבל המשמעות היא פחות זרימה במוביל ארצי. כלומר, במחר שההתפלה היא ליד מוקדי הצריכה במישור החוף, פירוש דבר שיצטרכו להוביל הרבה פחות מים מצפון לדרום, ולא יצטרכו להוביל את כמויות המים שבעבר הובילו במוביל הארצי. פירוש דבר שפוטנציאלית נשארים יותר מים באגן הירדן. אבל כאן צריך להסתכל ולזכור שהאגן הירדן, הירדן התחתון, הוא אגן בינלאומי. גם העליון במידה מסוימת, אבל בתחתון הוא בולט, והבעייתי הוא התחתון, ויש לנו שם שני פרטנרים שאי אפשר להתעלם. האחד זה ממלכת ירדן, ופה חייבים להסתכל על מה קורה בממלכת ירדן. אז בממלכת ירדן, כל המקורות המים העיליים מנוצלים במלואם. אין רזרבות ממלכת ירדן. יתר על כן, יש שם ניצול יתר אדיר של מי תהום. ולכן המצב בממלכת ירדן הולך ומחמיר. כרגע הם מדברים על הובלת מים לעקבה מהאקוויפר הדיזי, שמי, שלא יודע, זה אקוויפר משותף, בעייתי מאוד, פוסילי, שלא מתחדש, על הגבול עם סעודיה, שסעודיה מנצלת אותו גם בצורה דרמטית. כלומר, זה לא בדיוק פרויקט טוב, עם מים שהם כנראה מאוד בעייתיים, הם לא משחררים כל כך נתונים עליהם, וזה 350 קילומטר הובלה, כלומר זה פרויקט מאוד יקר, בשביל מים מאוד בעייתיים, על זה מה שירדן היום בונה, בתור מים לאמן, ואמן זאת ירדן, אמן זה חצי מאוכלוסיית ירדן בכל מוקדי השלטון, כרגע זה מה שהם בונים לאמן, כלומר הם בונים על מערכת מאוד מאוד בעייתית, כן אני אגמור. היתר על כן, בירדן יש גידול אוכלוסייה מהיר, יש ריבוי טבעי שהוא גבוה יחסית, אבל ירדן הגידול העיקרי שלה הוא בא בפולסים. הפולסים האלה זה גלי הפליטים, וירדן קיבלה הרבה גלי פליטים, ב-67 סדר גודל של 200 אלף, 91, 300 אלף פליטים במכה ממדינות המפרץ, ועכשיו המספרים נעים בין כמה מאות אלפים ועד מיליון של פליטים עיראקים שהגיעו עכשיו לירדן. כל מי שהיה באמן בשנים האחרונות וראה את קצב הבינוי שם, שמוזן, זה הפליטים העיראקים העשירים, העניים נשארים תלוקים במדבר, אבל מדובר עוד פעם על מאות אלפים. כלומר, ירדן קיבלה, מה שאנחנו התרגשנו כשבא אלינו גל העלייה מברית המועצות, באו 200 אלף בשנה ואנחנו נורא התרגשנו, אז ירדן קיבלה את זה פלוס בכמה פעמים, על מערכת מים הרבה הרבה יותר בעייתית, ואנחנו צריכים להבין את זה. יתר על כן, לירדן אין מקורות לא קונבנציונליים זמינים, בניגוד אלינו. כלומר, אם אצלנו יש לנו את הים התיכון, ולא קונבנציונלי זה התפלה ודברים מנהלה, ולכן אנחנו יכולים להתפיל יחסית בזול וקרוב למקודי הצריכה, ירדן אין לה את זה. יש לה, מקודי האוכלוסייה הם באמן, זה קילומטר מעל פני הים, ואין ים קרוב, זה להביא מעקבה, או תעלת הימים, שהיא בעצם פרויקט התפלה. כלומר, מי שמסתכל על תעלת הימים המוצעת מנקודת ראות ירדנית, הרי זה פרויקט התפלה לאמן, זה מטרת הפרויקט, ורק התמלחת הולכת לים המלח, זה שם המשחק, וזה גם כן ימים מאוד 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 יקרים שיגיעו לאמן, גם אם הבנק העולמי יחסה את כל ההובלה עד ים המלח, את כל התעלה עד ים המלח. זה לא כל הביקושים, ישנם פלסטינים. לפלסטינים יש דרישות על פי הסכם ג'ונסטון למים. על פי הסכם ג'ונסטון היו צריכות להיות שתי תעלות רור. תעלת רור מזרחית ותעלת רור מערבית. נבנתה רק המזרחית. המערבית מעולם לא נבנתה. הפלסטינים טוענים ל-200 מלמק על פי הסכמי ג'ונסטון. וזה על השולחן, והם יעלו את זה בכל שלב של מסע ומתן. יתר על כן, הם רואים את זה כמקום שבו הם יוכלו לקלוט את כשהם מדברים על שיבה. זה האתר העיקרי שהם מדברים עליו לשיבה, זה על המים האלה. כלומר, הפלסטינים בכל הסכם יעמדו על מים בבקעה, על החשבון. כלומר, אם מישהו חושב שישארו שם מים להוביל לים המלח, אני חושב שהוא שוגה בחלומות באספמיה.
יהיו שם יישובים, אתה יכול לשאול אם יהיו יהודים או לא יהודים, אבל יהיו שם יישובים והם יצרכו מים. אז זה השאלה היחידה. כלומר... אני מבקש, אני מבקש. אני לא זוכר כרגע, לא זוכר, אפשר לבדוק את זה. הנקודות החשובות שאני רוצה להגיד פה, אני מסיים, זה א', ההידלדלות של זרימת המים בירדן התחתון היא לא טעות, היא לא חוסר הבנה, היא תוצאה של לחצי פיתוח מצד אחד, גידול האוכלוסייה וההסכמים הבינלאומיים. זה לא שזה מישהו לא הבין ולא ידע ולא חשב, וסתם עשינו טעות ואפשר לתקן אותה. דבר שני שחשוב לזכור מפה זה שנהר הירדן הוא נהר בינלאומי, ולכן זה לא נתון רק להחלטות שלנו. אנחנו נוטים לעשות שיחות פנימיות אצלנו ולשחק שח עם עצמנו. יש צד שני ואתה צריכים להסתכל מה קורה בצד השני, וכשמבינים מה קורה בצד השני רואים שאין שום סיכוי שיזרמו עוד מים במורד הירדן לים המלח, ולכן בכל התוכניות שלא עושים בים המלח צריכים להניח בתור הנחת בסיס שאין יותר מים שפירים שנכנסים לים המלח. זאת נקודת ההתחלה לתכנון. עכשיו נעבור למתכננים. טוב, אז תודה רבה. יש לנו אפשרות לכמה שאלות. כן, בבקשה. האם ים, אפשר להזרים מים של הים לים המלח? בהחלט אפשר. היו תוכניות כאלה, היו כבר כמה תוכניות כאלה. אם רוצים לעשות את זה בזול, יעשו את זה מהים התיכון. אבל מאחר שהסוגיה הזאת היא סוגיה פוליטית, התוכנית שמדובר עליה היום זה מים אדום. הרי מים אדום לים המלח, והסיבה שזה יהיה בתחומי ממלכת ירדן. מאחר שמדובר פה על מפעל מים, שמנועד להתפלת מים לאמן, והירדנים לא רוצים שאנחנו נשב במעלה הזרם, אז מדובר על פרויקט ירדני שיהיה בצד המזרחי של הגבול לכל אורכו, ולכן זה מים האדום. אפשר לעשות את זה כמובן, רק מה שייכנס לים המלח זה לא מי ים אלא מי תמלחת. וההשפעות הכימיות של זה, שזה לא תחום התמחותי, אבל ממה שאני מבין הן מאוד בעייתיות, וזה מה שנמצא היום בין היתר במוקד הדיונים בנושאים הללו. הסיבה שהם בנו את הסחרים זה בדיוק כדי להתנצל את... כלומר, אין שום זרימה מהנחלים האלה לכיוון... למיטב ידיעתי עדיין יש עוד איזושהי זרימה, אבל כאמור העתיד, כמה שאתה מסתכל לעתיד, ברור שממלכת ירדן חייבת לנצל את כל המים השפירים שיש לה, וזה שעוד זרמו מים בארנון, אז עוד נהננו מזה איקס שנים, זה לא העתיד, זה לא העתיד. העתיד הוא שלא יזרמו מים בארנון ולא יזרמו מים בזרד, או לא יגיעו משם מים, אי אפשר לבנות על זה. אקוויפרים בינלאומיים, אז כאמור יש את הדיזי, ששם האקוויפרים הבינלאומיים אצלנו זה לא רלוונטי, האקוויפרה. אז אין... אני קראתי פה שיוצאו, בתעלת הבדלה יש פחת מים של 15%. יש... בעצם דולפים למטה. יש הבדל, יש חוסר יעילות במשקי מים, גם במשק המים הירדני יש חוסר יעילות. היה תקופה שבאמן איבדו ב-50% מהמים, הם עשו פרויקט גדול לשפר את זה. באמן ולהקטין את דליפת המים בצינורות העירוניים, זה שם היה הפסד הגדול. יש אובדן מים בגלל שיטות השקיה לא יעילות, יחד עם זאת אם אתה מסתכל בירדן יש שיפור גדול בניצולת של המים, היום אתה רואה שם טפטפות וכן הלאה, יש שינוי. הובלה בתעלה פתוחה, יש לך אובדנים, יש לך אובדנים כלפי מטה ויש לך עידוי כלפי מעלה, ולכן כל מקום שיש לך מים פתוחים באזור כמו שלנו, אתה מאבד מים לעידוי. אז ברור שיש חוסר יעילות. עכשיו, זה לא שאין בירדן מקום לשיפורים ביעילות ניצול המים, יש הרבה מקום לשיפור, יש גם שאלות של תמחור, הירדנים לא מתמחרים את המים כמו שהם מתמחרים אצלנו, יש אפשרות להסבה מחקלאות לשימושים עירוניים. הבעיה, צריכים לזכור, זה גם את מבנה הכוח בירדן ועל מה, על איזה מוקדי כוח מבוסס בית המלוכה, ואלה מוקדי כוח שיושבים גם על נושאי המים ומוכרים את המים לעיר. לכן הסוגיה שם היא הרבה יותר מורכבת ממה שאני מציג פה. אני פה רק הצגתי את הרובד הבסיסי. אתה נכנס לפוליטיקה הפנים ירדנית, אז התמונה עוד הרבה יותר מורכבת. זה לא מקרה שבית המלוכה לא כל כך מהר מייעל את המערכת, למרות שהם יודעים שהם צריכים לייעל את המערכת. יש לנו אפשרות לשאלה אחרונה. בבקשה. האם יש פתרון
לשלוש המדינות בלבד ההתפלה מן הים התיכון? להערכתי אין מענה. כלומר, התפלה באזור כמו שלנו, שאתה מגיע כבר לכך שאחוזים גבוהים הם כבר בשימוש לא חקלאי, אז אתה חייב להתפלה. אני חושב שאנחנו חייבים בהתפלה, וגם האחרים, גם הפלסטינים יצטרכו להתבסס על התפלה בסופו של יום, גם אם יהיה המרה בשלב ביניים. והסיפור של ירדן הוא באמת המורכב ביותר. יש במזרח התיכון שתי מדינות שבהן הסיפור המים הוא מאוד בעייתי. האחת היא תימן והשנייה היא ירדן. ושתיהם זה אותו סיפור, זה שיש לך את ריכוז אוכלוסייה גדול, רחוק מהים, גבוה, זה צנע ואמן. אלה שתי הבעיות העיקריות של המים במזרח התיכון, ואין להם פתרון פשוט. טוב, תודה רבה, פרופסור אנפייטסון. אנחנו חייבים להמשיך הלאה, ואני רוצה ברשותכם להזמין את אדריכל עדנה לרמן, גם אדריכלים תחת הנערים. אדריכלית, סליחה. אצלנו יש רקטור, יש לנו רקטור שהיא אישה. התעקשה שהיא רקטור או לא רקטור. אנחנו רוצים לשמוע על נקודת המבט של התכנון הלאומי, תוכנית מתאר ארצית 13. לפני כ3 שנים יצא לדרך העבודה על תוכנית מתאר ארצית לים המלח, לאזור ים המלח. התוכנית הזאת ביוזמת משרד הפנים, בשותפות של משרדי ממשלה רבים ואחרים, היא חלק מההתמודדות של משרד הפנים לגבי הבעיות הקשות שנזכרו כבר כאן ויסחרו בהמשך. התוכנית שעליה שוקדים צוות רחב מאוד של מספר מומחים ומתכננים, אנשי סביבה, כלכלנים וכן הלאה, עוסקת או צריכה להגיע לשני מוצרי תכנון. מוצר אחד זה מדיניות תכנון לטווח ארוך לסובב ים המלח, זאת אומרת להתייחס לכל אותם בעיות, חלקם נגעו בהם דוברים קודמים, חלקם עדיין אני אנסה לעלות עליהם בקצרה. כן, המסמך מדיניות הזה צריך, אופק התכנון שלו, אופק ההתייחסות שלו הוא 50 השנים הבאות, טווח ארוך, והוא עוסק למעשה, כמו שאמרתי, במכלול הבעיות סובב ים המלח. אנחנו נמצאים בסיומו, למעשה הגשנו אותו לוועדת המשנה של המועצה הארצית לתכנון הבנייה כבר בפברואר, ומאז אנחנו מחכים ששר הפנים יסכים להעלות אותו במועצה הארצית לאישור סופי. טווח הזמן הזה שבין האישור הראשון לאישור השני מצביע על הקונפליקטים הרבים שעומדים מאחורי, וחלק מהחברים פה שיושבים הם שותפים לעיסוק בקונפליקטים האלה, ובטח תשמעו עליהם בדיון גם כן. הנושא הוא סבוך מאוד וקשה מאוד להגיע להסכמה אפילו ברמה של מסמך מדיניות. השלב הבא שלנו צריך להיות תוכנית מתאר ברמה של תוכנית מתאר ארצית לקטע הקטן מאוד שנמצא במדינת ישראל בעצם, שזה הקטע של אם ניקח אותו מאזור בריכה 5 או קצת למטה ועד קצת למעלה מעין גדי, תחום מדינת ישראל, תחום ים המלח של מדינת ישראל. בהיבט הפיזי נזכרו כבר התהליכים, רק נאמר שנמצאים שני תהליכים בכל האזור הזה, תהליכים דרמטיים משפיעים. אחד זה ירידת המפלס ונסיגת הים באגן הצפוני, אותו, אין לי פה, אתם רואים אותו למעלה, אנחנו דיברנו עליו, זה התהליך שדיברו עליו בקשר, שבעיקר איראן התייחס אליו בקשר למשטר המים, והוא סקר ברחבות ויפה את הסיבות לירידה, כן, ואת הסיבות לכך שקשה למצוא פתרון. התהליך הוא בעצם חיצוני לתוכנית שאנחנו מכינים, אין לנו שליטה, הוא על המרכיבים השונים של הפתרון, ומשום כך אני גם לא אעסוק בנושא הזה של הפתרון. לעומת זה יש תהליך נוסף שקורה בדרום אגן ים המלח, באזור הבריכות, כן, האגן הדרומי. התהליך הוא כתוצאה מהפעילות התעשייתית של בבריכה מספר 5, העלייה של המפלס בקצב של 20 סנטימטר לשנה, או מטר בחמש שנים. עד עכשיו הגענו ל-8 מטר, אם אני לא טועה, הצטברות של מלח, והמלח במצבו הנוכחי, ההצטברות הזאת מעלה את המפלס של
מהבריכה, שמאיימים להציף את שימושי הקרקע שקרובים אליהם, סמוכים אליהם, קרי במיוחד אזור המלונות, אבל גם כל התשתיות האחרות, כמו כביש 90 שפרומקין סקר קודם, ודברים אחר, ותשתיות נוספות. כן. אם אנחנו נסתכל על מסמך המדיניות, נראה שהטווח שלו, אם נסתכל על שני התהליכים שמדברים פה, אז תהליך ההמשך של הירידה ללא התערבות, כן, תביא אותנו ממינוס 420 בתוך 50 שנה למינוס 470 ומטה, כן, וזה במהלך של 50 שנה. אם יקרה איזשהו פתרון בטווח של 20 השנה הקרובות לעצירת המפלס, אנחנו נמצא על הקו הסגול, ואם יימצא סיפור כמו תעלת הימים, למשל, שמדברים עליה הרדד בהיקף המלא שלו, כי מדברים עליה בכמה שלבים, אז יכול, אפשר יהיה לדבר על שיקום של המפלס, אבל זה רק בשביל להראות לכם את קנה המידה על פני הזמן של התהליכים האלה שקורים. כמו שאמרתי, התוכנית שלנו אינה עוסקת בהם. כן. סביב ים המלח יש גם, אזור ים המלח, יש גם אי בהירות פוליטית. כן. אנחנו נמצאים באזור ששלושה גורמים פוליטיים נמצאים בתביעות, יש להם תביעות לגבי חלקים כאלה ואחרים באזור. כן. בגדול אפשר לדבר על שלושה מצבים אפשריים, שכל אחד מהם יש השפעה דרמטית מאוד על מה יקרה בסובב ים המלח. כן. אחד זה מצב של נתק מוחלט, יש לנו, זה די דומה למה שנמצא היום, אם כי זה החרפה אולי של האמירות האלה. יש המערב, החלק המערבי של מועצה אזורית מגילות ומועצה אזורית תמר מצד מערבי, וירדן מצד מזרחי, שיתוף פעולה מאוד ברמה נמוכה או ברמה שקטה. כן? ישנו המשך, זה החרפה של המצב הנוכחי, יש המשך מצב קיים שישנם פה איזה שהם הסכמים שבשתיקה יותר, שיתופי פעולה קטנים או מקומיים, כן, שהם קורים סביב הגורמים השונים. כשיש פה גם את שטחי הרשות, סביב יריחו, אתם רואים שטחי A-B, ויכול להיות גם מצב אופטימלי מבחינתנו, רצוי, של שיתוף פעולה מוגבר, של להגיע לאיזה שהם הסכמים, בבסיס הסכמים מדיניים כמובן, שיש להם השלכה גבוהה מאוד לגבי כל אפשרויות הפיתוח והטיפול בנושא של ים המלח כולו, ובוודאי שבאזור הצפוני. מטרות תוך המדיניות התכנון, כמו שהוגדרו והוסכמו על ידי רבים, הם כמובן פיתוח כלכלי לטובת תושבי המדינה ואזור ים המלח כולו, כן? שימור והגנה על ים המלח כאזור ייחודי, אנחנו משופע בערכי טבע, נוף, תרבות ומורשת. אני חושב שזה מוכר היום בעולם, אתר ים המלח מתחרה על התואר של אתר מורשת עולמית, אחד מפעילי העולם, כן? שלוש, התאמת מדיניות הפיתוח הכלכלי, הטיפוח וההגנה לתהליכים ולשינויים הפיזיים המתחוללים באגן, אין זה, והכוונת הפיתוח באגן הדרומי בהתאם למדיניות סובב אגן. אנחנו תכף נראה. מה שצריך לזכור זה שפעולות הפיתוח לצד פעולות השימור, ויש מדובר על הרבה מאוד סוגים של פעולות פיתוח, עשויות לעורר ומעוררות כבר היום, אם נאמר את זה, קונפליקטים רבים ופגיעה מצטברת, שמהם הבסיס לדרישה למדיניות מאוזנת, מדיניות מוסכמת לגבי כל האזור. סקירה מאוד על צרה מצומצמת על הנושא הפרוגרמטי, מה צפוי לנו כאן. אז אנחנו רואים במזרח האגן, כלומר ירדן, נמצאת היום אוכלוסייה של כ-60 אלף תושבים, יש תוכניות לפיתוח נרחב מאוד של הנושא של המלונאות. התוכניות הן כמובן, הן על הנייר, הן מפליגות. אנחנו לא מעריכים שגם ב-50 שנה, אנחנו לא מעריכים שיתממשו כל אותן תוכניות. עדיין ירדן רואה בגדה המזרחית של ים המלח אתר פיתוח מאוד משמעותי לנופש, ועושה את זה טוב מאוד, למלונאות ולנופש. מי שביקר שם רואה שהפיתוח שם למלונאות מציג אתרי מלונאות מאוד אטרקטיביים שעולים באיכויות שלהם על מה שמציע הצד הישראלי. כן. היקף האוכלוסייה בטווח של 25 שנה אנחנו משערים שיגיע לכ-100 אלף, זה הערכה יחסית צנועה, כן, וב-50 שנה ל-150 אלף.
יריחו היום יש 25,000 תושבים, יש שאיפה ויש תוכניות שקראנו עליהם לאחרונה גם בעיתונות, להקמה של מפעלי תעסוקה, של תיירות וכן הלאה. קשה לעמוד את היקף הפיתוח המצפוי לתיירות. כן, היקף האוכלוסייה בטווח של 25 שנה, אנחנו מעריכים ב-50,000 תושבים ב-25 שנה, וב-50 שנה כ-110,000 תושבים, גם אם אנחנו נתבסס על ירידה בתהליכי גידול אוכלוסייה שצפויה שם. לעומת זה, בצד ביישובים הישראלים, היהודים או ישראלים, מגילות, יש 1,100 תושבים, מתוכננת תוספת של 3,600 יחידות דיור ו-13,600 חדרי מלון. שוב פעם, זה הרבה מעל הצפוי, מעל ליכולת המימוש. אנחנו לא צופים שיתממש היקף כזה, אבל זה מה שנמצא היום על שולחנות, על תוכניות שונות כאלה ואחרות. לא תוכניות לביצוע, אבל תוכניות מתאריות. היקף אוכלוסייה, כמו שאנחנו צופים אותו, זה יגיע ל-3,300 ב-25, אם יישאר המצב הפוליטי נכון להיום. כן, ובתנאים יותר מועצים אפשר לדבר גם על 4,400. אתם רואים שקיים חוסר איזון גדול מאוד בין הצד המזרחי לצד המערבי. כן, אני כבר לא מקריאה את ה-50 שנה, אנחנו... זה תמר, זה החלק הישראלי, 1,350 תושבים נמצאים היום, מתגוררים במועצה, וכ-1,000 בדואים נמצאים בפזורה כזאת ואחרת. מתוכננת תוספת של כ-500 יחידות דיור ותוספת של 12,500 חדרי מלון, רובם באגן הדרומי. רובם, הם לא כולם. בטווח 25 שנה הצפי הוא, אפילו אם מדבר על הכפלת אוכלוסייה, אנחנו מדברים על 2,200, האפשרויות באזורים האלה הן מצומצמות ביותר, וגם אף אחד לא רואה שאוכלוסייה כל כך מסתערת על אפשרויות הדיור שם, למרות המאמצים שנעשים, ונעשים מאמצים. לעומת זה, הפזורה הבדואית צפוי שהיא תגדל בקצב שהיא גדלה עד היום, מדובר כ-3,000 בדואים. כן, שוב, אני לא מקריאה את ה-50 שנה, זה גדול מאוד. אם אנחנו רואים את התחזיות רק מבחינה גרפית על מנת להמחיש את הפערים, אנחנו נראה את הצפי בסך הכל, זה עמודות הסגולות, הצפי של ירדן או עמודות הלבנות. אתם רואים את הפערים לעומת הצפי שמתוכנן לישראל, ליישובים הישראלים. כן, כאן אנחנו נותנים איזושהי הערכה לגבי היקפי מימוש שנראים לנו אפשריים, גם הם יחסית גבוהים, אבל אם נדבר על כן, היקף מימוש ל-20-30, במזרח האגן אנחנו רואים כ-8,000, 10,000 חדרי אירוח, כן? ובעתיד הרחוק ליותר. זה שינוי דרמטי לגבי המצב הנוכחי. שינוי שההשלכות שלו הן רבות מאוד, גם על הצד המזרחי, אבל גם על הצד המערבי. כן. יריחו, יש להניח פיתוח מסוים, מגילות, אנחנו מניחים שיגיעו ל-2,000 חדרי חסון, ותמר ל-8,000 חדרי חסון, כשהיום יש להם 4,000 חדרי חסון, זאת אומרת הכפלה. מכאן נגיע לאיך היינו רוצים, אלה תהליכים שאנחנו מניחים, חוזים שהם יקרו. איך אנחנו היינו רוצים לראות אותם קורים בפועל, או מה מתחייב מבחינת מדיניות התכנון לגבי האזור הזה. צפון האגן, אנחנו מחלקים את האגן לשלושה אזורים שהם שונים כל אחד מבחינת המרכיבים שלו. אנחנו נעשתה פה עבודת סקרים ועבודת מחקר ארוכה מאוד ומקיפה מאוד, אנחנו מביאים רק את התוצאות של הדברים מאוד בקצרה. צפון האגם, קיימים יישובים חצי עירוניים וכפריים, שטחי חקלאות, מוקדי תיירות ונופש. מרכז האגן מאופיין במופעי נוף וטבע דרמטי ומרשים, מוקדי פיתוח מצומצמים. וכן, דרום האגן זה אזור של פיתוח של תעשייה, של תיירות והתיישבות, שכולם דרים ביחד על אותו אזור. כן.
אם אנחנו ראינו רוצים להגדיר איך אנחנו רואים את התפיסה האזורית הכוללת, אנחנו מדברים על פארק סובב ים המלח, אזור של חיים ופעילות מגוונת לאוכלוסיות השונות של המקום ולמבקרים מהעולם כולו. כן. אנחנו חושבים שנדרשת הבחנה ברורה בין אזורים מוטי פיתוח בצפון ים המלח ובאגן הדרומי של ים המלח, ובין אזורים שהם מוטי שימור לאורך מרבית חופו של האגן הצפוני. כאן אנחנו מדברים כמובן על הגדה המערבית, אנחנו לא מכתיבים ואין לנו יכולת להשפיע על מה שנעשה בצד המזרחי, זה מובן מאליו. אני חושבת שמרבית, הכוונת מרבית הפיתוח התעשייתי, היישובי, החקלאי והתיירותי אל האזורים הצפוניים והדרומיים, כאשר במרכז יינתן דגש לשימור דמות הנוף הטבעית והאתרי מורשת ותרבות. הפיתוח העיקרי, כמו שאנחנו שוב חוזרים לסובב הגן, המתוכנן למלונאות, ירוכז במספר מוקדים ראשיים. פה אנחנו, זה לא, אלה הן, אינם בדיוק התוכניות של ירדן. אנחנו חושבים שהם מדברים על, אוי, עוד פעם, על, סליחה, על מוקד גדול, אם אתם רואים בסוויימה, בצפון, המוקד נוסף כזרה, יש להם איזשהו מוקד דרומי שאנחנו לא מניחים שהוא יתפתח, כן? לעומת זה, בצד שלנו אנחנו מדברים על מוקד גדול בצפון, באזור של מגילות, על מוקד קטן בעין גדי, כן? בעל אופי מיוחד וסוג מיוחד, 5 דקות. כן, ועל מוקד גדול סביב האזור של עין בוקק וחמי זוהר, כמו שהם, שמצוי היום, ששם, כמו שאמרתי, מצוי עיקר הרחבת הפיתוח. כן. טוב, אני אעבור דמות עתיד, אמרנו על, דיברנו על העיקר. אנחנו חושבים שהפיתוח הצפוי הוא גם ישנה את המבנה התעסוקתי של האזור, ויזרז פיתוח של התיישבות עירונית במזרח האגן בעיקר, כן? זאת אומרת, הפיתוח הנמרץ לתיירות יעיץ את ההתיישבות במזרח האגן. יכול להיות שיותר מהמספרים שאנחנו דיברנו, אנחנו דיברנו על 100,000 מתיישבים, יכול להיות זה. אנחנו מדברים, רצוי שההתיישבות הזאת תהיה בפריסה יישובית ממוקדת, לצד פיתוח של תשתיות, דרכים ושירותים ברמת שירות נדרשת לתושבים ולמבקרים. כאן, צפון האגן, כמו שאנחנו רואים אותו, הוא אזור של התיישבות חצי עירונית, עירונית ביריחו וכפרית או חצי כפרית במגילות, משולב עם מוקדי תיירות ונופש, רוח כפרי, שטחי חקלאות. באזור הזה מצויים מרבית שטחי החקלאות של בעיקר מטעי התמרים, אתרי ביקור ומורשת ותיירות מדברית. אנחנו מדברים פה על פיתוח מוקדי תיירות ונופש, פיתוח התיישבות כפרית בחצי עירונית, פיתוח נופש כפרי ביישובים, מכלולים של אתרי מורשת התרבות היהודית והנוצרית בשפך הירדן ובעיקר בקומראן, שיקום שפך נהר הירדן וסביבותיו, והרחבת ענף החקלאות. לגבי האזור המרכזי, דמות העתיד, שטח שברובו לא הופר ולא נפגע מפעילות אנושית, המשמר ערכי טבע ונוף ועונה להגדרה של נוף בראשית. דגש על שמירה והגנה של משאבי הטבע והנוף, למעט במקרים של פיתוח נקודתי נדרש. הרחבה של יישובים הנמצאים בתחום הלב השמור, שיעשה בצמידות דופן. והמשך פעילויות קיימות ופיתוח תשתיות הכרחיות בהתאם למגבלות סביבתיות. דמות העתיד של דרום האגן, אני חושבת שאנחנו נדבר בהמשך הרבה על דרום האגן, זה אחד מהנושאים הכבדים מבחינת התכנון. האגן הדרומי כולו הינו בעל פוטנציאל פיתוח משמעותי, הן לתעשייה, הן להתיישבות, אולי פחות, אבל בוודאי לתיירות, כמו שראיתם, ובדרום שלו גם לחקלאות. דרום מערב האגן עתיד להיות מוקד הפיתוח המרכזי בצידו המערבי של האגן, וכלומר מוקד הפיתוח העיקרי של ישראל. אנחנו מדברים על דגש על פיתוח שמאפשר יצירת איזונים בין התיירות, התעשייה, ההתיישבות והסביבה. כן? וכמו שאנחנו הבנתם מהדברים גם קודם, במוקד הדרומי צורמונים גם הסיכויים וגם הסיכונים לקידום רחבת האזור. 2 דקות. אנחנו טוענים שבדרום, כן, נדרש שיווי משקל חדש
בשונה מהקיים, ויצירת איזון חדש שמאפשרת קידום הפעילות גם התעשייתית על התועלות הנגזרות ממנה למשק ולמדינה, וכזה שעושה שימוש זהיר במשאבים הסביבתיים ובאופן שיאפשר את המשך קיומו של ענף תיירות אטרקטיבי בתנאים יציבים ופתוחים. כן, דגש על השגת יציבות לטווח הזמן הארוך. בדרום האגן פיתוח אתר התיירות לא יוכל להתקיים אם לא יהיו תנאים יציבים. כן, יהיה ברור לאן האתר הזה הולך, איך אפשר להגן עליו מפני עלייה נוספת ומפני פגיעה של הפיתוח התעשייתי. ואלה האיזונים החדשים שאנחנו מדברים עליהם. הגדרת בריכה מספר 5 כבריכה תעשייתית תיירותית, לא רק תעשייתית. כן, שיפור הדימוי של האזור והסביבה התיירותית, הנוף, רמת הפיתוח, מצאי שירותי הנופש והאירוח והתדמית הסביבתית הכוללת, שהיום היא פגועה בהרבה אזורים כתוצאה מפעילויות כאלה ואחרות. צריך לזכור שעם הפיתוח הזה גם בא פיתוח נרחב של תשתיות. כן, אנחנו רואים פה את השדרה הכפולה אולי של התשתיות של הכבישים, של מערכת הכבישים שפועלת משני צידי הערב, זה מין תמונת ראי. יש לנו גם את כביש האורך בצד המזרחי וגם את כביש 90 שהוא כביש האורך בצד המערבי. אנחנו לא יהיה מנוס אם מתקיים הפיתוח הזה מפיתוח נרחב של מערכות כבישים ומתקני תשתית תומכים. העיקרון שאנחנו מציעים זה צמצום מערך התשתיות המתוכנן לידי המינימום הנדרש לתפעול המערכות האזוריות, והתוויה רגישה ונופית וסביבתית של כל פיתוח התשתיות העתידי. אני חושבת שזאת המפה שאנחנו מדברים עליה. אתם יכולים לראות כאן את ה... אני אסביר אולי על המפה. האזור הצפוני, אנחנו רואים פה את מכלול אתרי מורשת, כמו שאמרנו, אנחנו מדברים פה באזור המזרחי את אותם אתרים שהם, אנחנו רק מציינים אותם ומראים אותם. כן, את הכל נושא הלב השמור שצריך לתפוס את, את האזור המרכזי. עם אזור הרגיש במיוחד של מצדה, זה המרחב השמור המיוחד של מצדה, ואנחנו רואים פה את הגן הדרומי עם זוהי בריכה מספר 5, זהו אתר התיירות והנופש, וזה האתר הפוטנציאלי להקמה של בריכה מספר 6, שאם בו ייתכן ותקום, וזה חלק מהנושאים שעומדים על הפרק להמשך העבודה. יופי, תודה רבה. ערן, בבקשה. איזה ניסיונות תאום, אם בכלל, נעשו מול הממלכה הירדנית ומול הפלסטינים בתוכנית הזאת? ניסיונות, לא הצלחות. הצוות ערך סיור מקיף בירדן וערך ניסיונות להידברות. בצוות גם היה לו קשר עם גורמים משפיעים בירדן. לגבי, כמו שאתם רואים, הרבה מהנתונים שקיבלנו, קיבלנו מהירדנים. המהלך לא המשיך. אוקיי, תודה. כנה לגבי הפלסטינאים. יש מי שמחוש כי פחתי פעם קודמת, אז... אני אמין, משעבר נמאץ, 35 שנות שירות במאץ. כן. נכון. עכשיו, יש לי שאלה. עיר ערד מתנוונת בצורה בלתי רגילה. האם בתוכניות על נלקח משהו, חשוב משהו? ויש לי שאלה עוד אחד, וזהו. כביש 80 עתידי גם נלקח בחרפון או לא? אנחנו עוד לא, לגבי ערד קודם כל, כל נושא התעסוקה שלא דיברתי עליו, התעסוקה בעיקר במלונאות וגם בעיקר במלונאות, עשוי לספק תעסוקה נרחבת לערד, לאוכלוסייה מערד, כמו גם לדימונה ואפילו לבאר שבע. זאת אומרת, כל פיתוח אתר התיירות ישפיע מאוד על אזור הדרום שהוא סמוך ל... לאזור. אנחנו דיברנו על זה הרבה בצוות, אני פשוט קצרה העירייה מלפרוס, וגם הנושא של כביש 80, אני לא יכולה להיכנס כרגע. אוקיי, תודה. שאלה אחרונה כאן. זה בעצם שאלת מעקב לשאלה הראשונה. נראה שזה בעיה לא פשוטה, אבל למעשה, הרי תעלת הימים, אם היא תקום, היא תשפיע באופן דרמטי על המצב של ים המלח, היא יכולה אפילו להעלות את המפלס שלו בחזרה במידה מסוימת. מצד שני יש לנו הסכם שלום עם הירדנים,
נוסף לזה, אם הירדנים יבנו את תעלת הים, הם יצטרכו מימון אמריקאי או ציוד אמריקאי, אנחנו בקשרים עם האמריקאים, למה האי שיתוף פעולה הזה? מה, איך את מסבירה את זה? קטונתי. קטונתי. לא. כמו שאמרתי בתחילה, הנושא של תעלות הימים כזאת או אחרת, יש עוד רעיונות, כל פעם באים כל מיני רעיונות חדשים. תעלת הימים צריכה לעבור כולה בתחום ירדן, למעט ההשפעה על ים המלח. מבחינת התוכנית, כן? כן? אנחנו עוסקים רק בשאלה מה יקרה אם. אם יהיה שיקום ים המלח, כן? מתי זה? ואנחנו די סקפטים לגבי ה... לצערי הרב, לגבי האפשרויות של השפעה על ים, על שיקום ים המלח. טוב, תודה רבה לך, עדנה. אנחנו נסיים את המושב הזה עם דוקטור דלית גסול, שדבר על תיירות בים המלח. דלית היא מהמכללה האקדמית כנרת בעמק הירדן. עד שגלית מתארגנת, אני רק אומר שברבע לארבע נצא להפסקה של חצי שעה. יש כיבוד שאני מקווה שיחכה לנו שם. ואחר כך נתכנס למושב האחרון, שבתחילתו נראה גם את הסרט שהבטחנו, סרט באורך 4 דקות. לא, סרט באורך של 4 דקות, ואנחנו אז נמשיך עם המושב השני. ההרצאה שלי עוסקת בתיירות ים המלח. כאשר אנחנו נעמוד על גורמי המשיכה, על התשתיות, סוגי התיירות, הפריסה המרחבית, זה יתקשר כמובן לדברים שנאמרו כאן לפני כן, דגם הפעילות התיירותית, איומים, אתגרים, על מנת בעצם להבחין או לתת את הדגש על כך שתיירות ים המלח בקונטקסט הישראלי זהו מוקד תיירות מאוד מאוד משמעותי וחשוב, וכמובן אלה דברים שצריך להביא בחשבון בתוך הדיון לגבי עתיד או פתרון הקונפליקטים והדרך שבה מתייחסים אליהם. אני רוצה רק להגיד שהמקורות לסקירה הזו הם בעצם סדרה של מחקרים, סקרים ותוכניות שנעשו במהלך העשור האחרון. ישנה פעילות מאוד מאוד משמעותית מחקרית גם של מו"פ ים המלח, של אום יעל, וגם של מכון ים המלח, המועצות האזוריות, משרד התיירות וכדומה, והסקירה הזאת זאת תמצית של אותם דברים שנאספו במהלך העשור הזה, כמו גם רעיונות שהתקיימו בימים האחרונים לעדכן את, לעדכן את הרקע הזה, שיהיה up to date. מעגלי השפעה של ים המלח. כאשר אנחנו מתבוננים על ים המלח כאתר תיירות, או על ים המלח בכלל, אז אנחנו יכולים להבחין במספר מעגלי השפעה. מעגל השפעה אחד, אי אפשר להתעלם מזה, הוא מעגל השפעה עולמי. ים המלח נמצא בתוך הבקע הגדול, הבקע הגדול. הציר נדידה מאוד מאוד משמעותי, אתר שהוא אתר טנטטיבי של מדינת ישראל להכרה כאתר מורשת עולמית, חשיבות דתית משמעותית, וכפי שכבר נאמר, הוא מועמד כאחד כמועמד לאחד משבעת פלאי העולם הטבעי. תצביעו, מי שעוד לא הצביע, זה מאוד מאוד משמעותי. אם אנחנו יורדים דרגה אחת ברמה הארצית, סביבה אקולוגית ייחודית, קודם כל זה גם מקור הכנסה, מרחב תיירות מועדף, שעל זה כמובן אנחנו נתמקד כרגע, גם ברמת תיירות הפנים וגם ברמת תיירות החוץ. לים המלח ולתיירות בים המלח יש השפעה אזורית מעבר לתושבים שגרים לחופו, שהבנו מהסקירה שזה מספר מצומצם מאוד של תושבים שגרים ממש לחופו של ים המלח, ואני מתייחסת לצד הישראלי כרגע, שהפער באמת ניכר מהצד הירדני. אז אנחנו מדברים על מקור תעסוקה במעגל רחב הרבה יותר מאשר היישובים לחופו של ים המלח, ויש לכך משמעות, כמובן מרחב נופש ופנאי, וברמה המקומית מרחב מחיה. אותה התיישבות כפרית, ייחודית, עם מקורות חלוציים, עם אג'נדה מאוד משמעותית, פריפריאלית, צביון ייחודי ורגישות סביבתית גבוהה מאוד, כל אלה משפיעים בעצם על מה, או מתווים בפנינו את מעגלי ההשפעה שיש להם בעצם גבולות מאוד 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 רחבים. מה עם גורמי המשיכה? רגע.
כאן סדרה שלמה של תמונות שאתם אמורים לחוות בה, אבל משום מה היא לא נוסעת. קודם כל, ים המלח הוא הכי, אוקיי? זה גורם משיכה בפני עצמו. הוא הכי מלוח, הוא הכי נמוך, ובתוך המלוח והנמוך הזה יש כמובן את סגולות הים, שסגולות הים, גם מבחינת המינרלים שמופקים מים המלח, שזה פחות בהיבט התיירותי, אבל סגולות הים בהיבט הרפואי כאתר מרפא, מהווים גורם משיכה מאוד מאוד משמעותי. בנוסף לכך, סגולות האקלים. ושוב, אנחנו כמובן לא ניכנס לכל אחד מההיבטים האלה, אבל גם האקלים בפני עצמו מהווה גורם משיכה לתיירות מרפא וגם לתיירות נופש. וכמובן, בנוסף לכך, העוצמה של הנוף. זה לא רק הנוף, אלא המופע שלו, העוצמה שלו, המדבר, הים, החיבור בין המדבר והים, מצוק העתקים. נאמר כאן הלב השמור, בהחלט ניתן לראות בראשיתיות אזורים שלא נגועים עדיין בפיתוח מסיבי, ויש לכך כוח משיכה מאוד מאוד משמעותי. בראשיתיות, כפי שאמרתי, ושלל אתרי מורשת בעלי חשיבות, שחלקם הם בעלי חשיבות ארצית, חלקם גם בעלי חשיבות עולמית, אם אנחנו מדברים על אתרי מורשת צלייניים, אתרי מורשת ארכיאולוגיה והיסטוריה שפונים לקהלים שונים ומדברים על תקופות שונות, מורשת ציונית, אחזות באזור ספר עם סיפורים הירואיים מאוד של תעשייה ציונית והתיישבות ציונית וחקלאות באזורים מאוד מאוד קשים ומאתגרים, כפריות ואוכלוסייה ייחודית, וגורם משיכה נוסף כמובן זה שישנה תשתית מבוססת לתיירות, כך שכאשר אנחנו בוחנים את שלל הגורמים הללו, אז ללא ספק יש לנו אתר שיש לו כוח משיכה רב, ואנחנו ננסה להבין את כוח המשיכה הזה גם במספרים ובתמונות. יש לנו, ניתן להבחין בים המלח בתמהיל ייחודי של מוצר. אוקיי? המוצר התיירותי, אנחנו עוד מעט במושב השני נתמקד יותר במלונות, על שפת בריכה מספר 5, כאשר המלונות ללא ספק זהו עוגן מאוד מאוד משמעותי, מכיוון שזה היקף של אתרי חדרי המלון בים המלח, שעומדים על כ-4,000 חדרים, אבל תיירות ים המלח איננה רק בתי המלון, בתי המלון זה חלק כמובן מהותי מהתשתית, אבל תיירות ים המלח היא כמובן הים ומאפייניו, ואתרי הטבע, אתרי המורשת, מצדה כאתר מורשת עולמי, עולמית מוכר, כמו גם אירועים שונים, פסטיבלים, נבוקו, עידה, שבעצם מהווים איזשהו שינוי או שדרוג של דברים נוספים, להביא תרבות ברמה כזו ובכוח משיכה כזה לאזור ים המלח, כך שאנחנו רואים כאן בעצם מוצר תיירותי מגוון שיש לו כוח משיכה רב. אוקיי, אם אנחנו ננסה לבחון מהם סוגי התיירות בתוך התמהיל הזה, אז באמת יש לנו כאן סוגים רבים ושונים, גם תיירות מורשת ותרבות, תיירות מרפא, עוגן מאוד משמעותי, תיירות מרפא מהווה רק 1% מכלל המוטיבציות לטיור בישראל, אבל בים המלח היא מהווה אחוז משמעותי בהרבה של התיירות הנכנסת, שבאה לתכונות המרפא של ים המלח, תיירות מדברית ותיירות טבע, תיירות המונית, נופש וטיור, אנשים שבאים לנופש בבית מלון לחוף ים המלח, הרבה פעמים הם באים לבית מלון עם בריכה שפשוט נמצא בים המלח. זאת אומרת, הסוג התיירות הזה לא בהכרח קשור לסביבה התיירותית שבה הוא נמצא, תיירות צליינית, תיירות בריאות ופינוק ותיירות כפרית וחקלאית. אני רוצה להציג כאן, נכון, חסרים כאן עוד כמה, ללא ספק, אני דווקא מחוברת מאוד לתיירות הספורט גם בים המלח, אבל מה שאני רוצה לציין כאן זה שני דברים או מספר היבטים. קודם כל, אני רוצה לעשות הבחנה בין עוגנים משמעותיים לבין תיירות נישה, אוקיי?
כאשר כולם ביחד נותנים את התמהיל כולו. ישנם עוגנים שהם מהווים גורמי משיכה משמעותיים לים המלח, זה תיירות מרפא ותיירות המונית, נופש וטיור. אלה הדברים המשמעותיים כגורמי משיכה. שאר הדברים הם חשובים מאוד מאוד, אוקיי? אבל הם גורמי משיכה משניים. אם אנחנו עושים איזשהו מדרג, אז המדרג הבינוני יהיה תיירות המורשת, תיירות מורשת ותיירות צליינית באזור ים המלח, תכף אנחנו נראה את המספרים, כניסות לאתרים מאוד מרשימה. בעצם 3 מתוך 5 האתרים קולטי הקהל של רשות הטבע והגנים, גנים לאומיים ושמורות טבע, 3 מתוך 5 האתרים המובילים נמצאים בים המלח, כך שיש לזה משמעות. ואם אנחנו יורדים עוד רמה במדרג, דיברנו על גורמי משיכה כעוגן משמעותי, גורמי משיכה בהיקף בינוני יותר, גורמי המשיכה בהיקף קטן יותר הם למשל דוב תיירות ספורט ותיירות מדברית ותיירות טבע פרסה, וכל אלה חשובים מאוד מאוד להעשרת התמהיל התיירותי ויש לפתח ולהעצים אותם, אבל מבחינת ההיקפים שלהם הם קטנים יותר. עוד נקודה שרציתי להגיד מבחינת התייחסות לסוגי התיירות האלה, שישנם גם אתגרים שונים בהתייחסות לכל סוג תיירות. ואם אנחנו מדברים על תיירות המונית, נופש וטיור, או המרכז התיירותי של עין בוקק, ניתן להגדיר אותו, וזה מונח תיירותי מחקרי מוכר, כגטו תיירותי או בועה. גם במרחב הריכוז שלו לעומת אזור שהוא כפרי ומפוזר, הארכיטקטורה והתבנית של בתי המלון לעומת הנוף המדברי, וגם בהיבט של בועה בכך שמרבית הבאים לבתי המלון, מרביתם הם סטיי פוט, הם נשארים בבית המלון, הם הפעילות שלהם היא פעילות של חלק מבית המלון, והם לא בהכרח קשורים לאזור או מסיירים באזור או מבקרים באתרים שונים. התיירות הצליינית, אחד האתרים המרתקים לביקור, מי שלא היה, אתר הטבילה, אתר משמעותי מאוד, מרתק בכך שזאת תיירות גבולות, תיירות ספר. ההנגשה של האתר הזה לתיירים היא מאוד מאוד בעייתית מעצם היותו מעבר לגדר המערכת. תיירות כפרית וחקלאית, רואים ניצנים של התיירות הזאת שהולכים ומתפתחים, בהחלט פוטנציאל שעוד ניתן לממש אותו. התיירות המדברית, ים המלח, תיירות ים המלח מתקיימת באזור מדברי, יש שטח מדברי מאוד נרחב, שמורות טבע, שטח שמור ופתוח. יחד עם זאת, התיירות המדברית ממש היא לא כל כך נגישה לתייר שמגיע, גם מבחינת היקף הפעילות וגם מבחינת היציאה מבית המלון וחזרה, היא כן מתקיימת, שוב בהיקפים קטנים יותר, תיירות מרפא. ברמה הבסיסית בתיירות מרפא, יש תיירות מרפא ויש תיירות בריאות ופינוק, אין הבחנה בתוך בית המלון בין אלה לאלה. יחד עם זאת, וזה למדתי מאודי זיכרמן השבוע, ותודה רבה, על פלח חדש, תיירות מרפא נופש. אוקיי, בעצם פלח שהולך ומתהווה, אם קודם היו המתרפאים והיו הנופשים, אז אנחנו מתחיל להתגבש פלח של מתרפאים שמגיעים עם מלווים, עם בני משפחה ומלווים, למשך שהות קצר יותר מהמתרפא הרגיל שמגיע לכ3 שבועות, משך שהות קצר יותר, אבל היקף הוצאות רחב הרבה יותר. זאת אומרת, המלווים מגיעים לנופש, המתרפא מתרפא, המשפחה מבלה ביחד, ואנחנו מגלים כאן פלח שוק שהפוטנציאל שלו, גם הכלכלי, הוא מאוד משמעותי, ללא ספק. אני מוכרחה לתת דגש רגע אחד על אסטרטגיה כוללת, גם מתוך המעורבות שלי, עבודה שנעשתה לפני כבר כמעט עשור עם יואל מנספלד, שבו בחנו או הצענו אסטרטגיה לפיתוח תיירות בת קיימה במרחב ים המלח, שללא ספק חלק מהראייה גם התכנונית, כאשר מדברים על מערך של איזונים בין הגורמים השונים, זה בהיבטים של פיתוח בר קיימה ותיירות בת קיימה, למרות שהגדרנו קודם איזושהי בועה תיירותית בעין בוקק, זה בעיקר עניין של התנהלות, זה לא רק מוצר תיירותי, אלא נושא של התנהלות שהיא סביבתית יותר, מחוברת יותר גם לקהילה וגם מונעת השפעות סביבתיות, ויש לכך משמעות, וגם הרבה מאוד מהלכי פעולה באזור ים המלח לקידום הנושא הזה, שהוא בהחלט חשוב.
אוקיי, אני אתקדם טיפה יותר מהר. אנחנו מכירים את האתרים בים המלח, דיברנו על זה, יש לנו תמהיל רחב, כמו גם שירותי תיירות שחלקם חסרים. אם אנחנו מדברים על נושא הסעדה או בילוי, אתרי בילוי בלילה באזור מלונאי, אז הדברים האלה בעצם אולי חסרים קצת. מבחינת אחסון, אמנם אנחנו נתמקד בבתי המלון, אבל צריך לזכור שתיירות ים המלח וגם האחסון תיירות ים המלח מתקיימת בכל היישובים. כי הפריסה המרחבית של התיירות היא בכל היישובים, כמובן שהנפח המשמעותי הוא באזור עין בוקק, כי אז 4,000 חדרי מלון, אבל ישנו גם מדרג בסוג האחסון. ואם אנחנו לוקחים את שלל הדברים גם ששמענו עד עכשיו וגם שהצגתי עד כה, אז אנחנו רואים מעין שילוב של ניגודים בים המלח. זה גם כוח המשיכה, זה גם האתגר. אם זה הים, המדבר, מספר תושבים קטן מאוד לעומת מספר מבקרים גדול מאוד, יישובים כפריים מבודדים לעומת תשתית לתיירות המונית, שירותי תיירות ברמה גבוהה אבל לשמור על ארץ בראשית, מחסור במים אל מול בעיות של שיטפונות, איומי הצפת המלונות בדרום וירידת המפלס בצפון, על זה דובר כאן הרבה, מצוק העתקים כקו רקיע לעומת קו הרקיע של מלונות עין בוקק, ותעשייה כבדה ותיירות, שעל זה כמובן אנחנו עוד נדבר בהמשך. כפי שאמרתי, הפריסה המרחבית של אתרי התיירות והפעילות התיירותית היא בכל המרחב. וצריך לזכור את זה, מכיוון שתכף אנחנו נזכיר רק את ההיקפים. יש לנו את כביש 90, אתם מכירים אותו, הוא כביש צר, הוא יחיד. היקפי התיירות האלה משפיעים גם בעומס על התשתיות, וכמובן זה גם מהווה מוקד תעסוקה וכלכלה ביישובים עצמם. אם אנחנו נרד ברזולוציה של המפה, וואו. אז יש לנו מספר מוקדי תיירות, ראינו את זה גם במפות הקודמות, אני לא אתמקד בכך לפיכך. כמה מילים על דגם הפעילות התיירותית. אם אנחנו מסתכלים על חדרי המלון בים המלח, אמרנו כ-4,000 חדרי מלון, צריך לזכור שהם מהווים כ-8% מסך חדרי המלון בישראל, ואני מנסה למקד את תשומת הלב כרגע לכך שאנחנו מדברים כאן על נפח פעילות משמעותי מאוד ברמה של תיירות בישראל בכלל. בתי המלון היו מספר תקופות של פיתוח, ואנחנו בעצם מדברים על כבר עשור שלא פותח בית מלון חדש באזור ים המלח בגלל הקונפליקטים, המגבלות, הבעיות, ואלה דברים שצריך לזכור אותם. מבחינת היקף הלינות, 2009 כ-2.2 מיליון לינות, הן מהוות כ-11% מכלל הלינות במלונות בישראל. לינות התיירים הם כ-22% מסך הלינות. זה זז או נע בשנים שונות. בסך הכל אנחנו מדברים על בחורה מוחלטת של ישראלים בשנים האחרונות, בוודאי שבשנות האינטיפאדה היא עברה את ה-90%, ובשנים האחרונות עם ההתעוררות של התיירות הנכנסת, סדר גודל של כ-30% או פחות, קצת פחות. תפוסות, צריך לזכור, ים המלח מחזיק בבחורה, תפוסות הגבוהות ביותר בארץ, זה משמעותי. יחד עם זאת, הפדיון, כיוון שהאזור הוא פריפריאלי, כיוון שבגלל מזג האוויר, מהים המלוחים, דורשת תשומות הבאת עובדים וכן הלאה, תשומות יצור, עלויות יצור גבוהות, ולכן הרווח, הפדיון איננו גבוה. מעט מגמות, אני ממש... כיוון שרווח לא לפדיון. אתה צודק, אני מתנצלת, כי הפדיון בהחלט גבוה כאשר אנחנו מדברים על תפוסות כאלה. תודה. אוקיי, אני אשתדל ממש ממש בקצרה. תיירות מרפא ומרפא נופש מהוות כ-60% מהלינות של תיירות נכנסת בים המלח, כך שזה פלח מאוד משמעותי. וישנה מגמות שינוי, פלחי שוק בצמיחה, תיירים רוסים שמגיעים לנופש מרפא, השוק היהודי צרפתי, קבוצות תיירים שבמעבר ממצרים לישראל שהעריכו את השהות שלהם, שאלה, זה בהחלט פיתוח של פלחי שוק חדשים, פרויקטים כמו נבוקו שבהחלט הציג הצלחה מסחררת. בתיירות פנים המצב הוא יחסית סטטי, זאת ההצלחה של נבוקו.
אוקיי. כמחצית מהתיירים שמגיעים לישראל, מגיעים לים המלח. כמה מהם לנים? הרבה פחות. אוקיי? לנים כ-16% בסך הכל, זה אומר הרבה תיירות עוברת. אוקיי? היא לא נשארת, ואם רוצים לעשות כסף בתיירות, צריך להשאיר את התיירים כמה שיותר זמן באזור. נתון אחרון, ואז אני אסיים את ה... או כמעט את העניין, צריך לזכור שהאתרים קולטי הקהל של רשות הטבע והגנים, שהם עינות צוקים, עין גדי, קומראן, מצדה, מהווים אתרים מאוד מאוד משמעותיים. מדובר על מעל 1.5 מיליון מבקרים בשנה בסך הכל, מתוכם כ-1 מיליון תיירים. זאת אומרת, יש כאן נפח פעילות מאוד מאוד רחב. מבחינת איומים ואתגרים, דובר כאן הרבה, אני לא ארחיב, אבל תחרותיות, היבטים דמוגרפיים, כלכלה, סביבה, טכנולוגיה של התמודדות עם הבעיות והאתגרים, היבטים פוליטיים, גיאופוליטיים והיבטים תרבותיים, כל אלה משפיעים על ים המלח, ואנחנו נתמקד באתגר אחד קשה במיוחד. תלית, אני חושב שצריך לסיים. אוקיי, אני מסיים את זה, רק רץ בעצמו. אוקיי. ואני מגיעה לסיכום. אוקיי. ההיבטים הסביבתיים בהחלט משפיעים גם על הדימוי התיירותי של ים המלח וגם על חוסר ודאות לגבי תכנון עתידי. אוקיי, אם אנחנו נסכם, תיירות ים המלח היא נדבך משמעותי בתיירות בישראל, כפי שראינו מהנתונים, אסור לשכוח את זה. קיום התיירות והמשך פיתוח התיירות בים המלח מאוים על ידי אתגרים תכנוניים משמעותיים שדנו בהם. ים המלח מועמד כאחד משבעת פלאי עולם, והתפקיד שלנו, כולנו כאן, להצדיק את הבחירה הזאת. אני מודה לכם. יופי, תודה רבה.